שמעת. אנחנו מתחילים ברעיון שיש לי לייסד בשיעורים האלה, אם אני אוכל לעמוד ברעיון, אז אני אשמח, אתם ודאי תשמחו, לייסד פינה של הפתגם, האפוריזם ביידיש. ורטר ורטלך, כמו שאומרים. בדרך כלל אלה ניסוחים קצרים של 3, 4, 5, 6 מילים, ויש בהם כמובן, כמו בכל אפוריזם, כמו בכל פתגם, חוכמת חיים, ובינתיים לומדים יידיש. אז החלטתי היום, ויש ספרים שלמים שחקרו את הנושא ואספו את הדברים. אני היום, כדי לממש את הרעיון, אני אתחיל באמרה, בפתגם של מנדלה מוכר ספרים. אבל לפני שאתחיל בפתגם, אני רוצה לברר כדי שהכל יהיה מובן, איך אתם מבינים את המילה קווצ'ן. אדריאן? כן. כן. מה זה קווצ'ן? קווצ'ן, that's hurt. איך? To hurt. Pein. לא. Nein? Und bequetscht sie stark. אז מה זה קווצ'ן, נכון? ראינו את זה בפעם שעברה. דיברנו על הבנק קווצ'ר. נכון? לוחץ ספסלים. לוחץ ספסלים. ללחוץ. מלחוץ, כן. וסיפרתי לכם גם סיפור, שכאשר גרתי בשמואל הנביא, נסעתי באוטובוס, זה השכונה, ליד השכונה החרדית, אבא עם ילד על הידיים, רצה להסביר לו איך ללחוץ על כפתור באוטובוס, אוטובוס קצת מודרני, כדי לרדת שיצלצל, הוא לא אמר לבן, כן, משפחה חרדית, הוא לא אמר לו, גיב אקווץ' דוס קנפו, תלחץ על הכפתור, לא. הוא אמר לו, גיב אשטופ דוס קנפו. דחיפה. איך? דחיפה. כן, אבל דחיפה שהדבר שנדחף יכול לזוז, אבל כפתור קבוע בתוך העמוד, אז אי אפשר להגיד אשטופ, צריך להגיד אקווץ', ללחוץ. עכשיו, ביידיש, כן, איך אנחנו אומרים, אני לא יודע אם אתם עדיין משתמשים כיום בשיטה של עשיית מיץ תפוזים, על ידי כך שאתם סוחטים חצי תפוז על מתקן כזה מפלסטיק, שמלבישים את החצי ומסתובבים ולוחצים. יש בסופרמרקט דברים כאלה, כן? כן. אז איך אומרים לסחוט תפוז? צהריים, טוב, פרופסור, אנה מדברת מפולין, יש שוילה, ich habe שוילה, אני לא מצאתי... שיילה, פרגה. אני לא רב, אז את יכולה להגיד לכאורה פרגה. כן, נכון. לא מצאתי in בוך אנגיימן. אני לא יודע מה זה אנגיימן. את לא אומרת, זה מילה מהטקסט של מנדלה? כן. אבל את צריכה להגיד את המילה נכון. איפה זה כתוב? איפה אנחנו קראתי? אולי את יכולה לקרוא לנו 3 מילים, המילה בקונטקסט.
לא, אני רק, יש אנגיימן. אין דבר כזה. כן, אז- כן, לא, הבנתי. נו, מה לעשות? באיזה עמוד? בעמוד השני של הגדולס מנדלה? כן. זה... שורה מלמעלה, תספרי את השורות. In the last sentence was רגע. Word? איזה פרגרף? הפרגרף השני... כן, אני... מצאתי. שנייה. זה... איך? אונגנומן, את רוצה להגיד. כן, אונגנומן, כן. לא אנגיימן, אנגיימן לא קיים. אונגנומן, אשר אומרים אונגנומן, נכון, אונגנומן. מקובל. מקובל. איך אומרים מקובל באנגלית? כן? accepted. כן. מה? accepted. accepted. אוקיי. אנחנו חוזרים לעניין של אדריאן על יידיש. אז אמרתי, אדריאן, ההצעה שלך מתקבלת, ובקרוב אנחנו אולי נעשה את זה, אבל קודם נשאל אם כולם מסכימים, אם זה עוזר להם יותר מעברית. אני מניח שאם נדבר ביידיש זה עוזר יותר, אז יכול להיות. אבל בינתיים אתם רק 4, אני מבין, נכון? אז אני ממשיך עם ההקדמה אנחנו כולנו כאן, חוץ משלי, איפה שלי? שלי נכנס כרגע, עוד שנייה, גם שלי יהיה בפנים. יש פה... אוקיי, אז כמה כרגע יש 6 אנשים כולל אני. יופי. ויוסף לא מצטרף, אני מבין. יוסף שלח לי הודעה כרגע שהוא חותם על חוזה דירה, אבל הוא כן מעוניין להצטרף, אולי מהפעם הבאה, הוא ינסה להשלים את זה. אוקיי. אתם 6. אז אפשר כבר לשאול, אם כולם חושבים שהשיעור ביידיש יעזור, אז es ist besser, wir sollen reden auf Jiddisch. bin ich bereit, das zu tun. אז אני מוכן שנעבור תמיד ליידיש. מה אתם אומרים? כן. נלך אחד אחד. מה? כן, נכון. בלה פה? Jo, wir können probieren. Für mich ist sehr schwer auf Jiddisch. Ist, weil mir ist in dem Moment rübergehen auf Jiddisch und ich bin gewinn, alle seine gekommen, bin ich gewinn inmitten, fragen die Frage, wie sagt man, als man nimmt einen halben Maranz und man macht von ihm Maranzen Saft. Ausquetschen. Ausquetschen, זה יכול להיות, אצלנו, bei uns in Stub, in mein Pinsker Mischpoche, pflegt man sagen, ausdrücken Amaranz. Was pflegt man sagen, ausdrücken? Wenn ihr legt einen halben Maranz, ihr könnt quetschen von heute bis morgen, wird von dem nicht sein, kein Maranzensaft. Ihr müsst quetschen oder euch drücken, ללחוץ. drücken זה יותר ללחוץ מאשר quetschen. quetschen זה, quetschen, כמו שאומרים, הקווץ', כן? זה, איך הייתי אומר באנגלית או בשפה אחרת? זה ביסל אדל. Nee, weniger edel אפשר, כן? קווצ'ן זה ללחוץ, אבל קטן. ללחוץ בלי, כן, מר edel, אמס, זה מר edel, כן, בלי להפעיל הרבה לחץ. איסטר
gehe ich anheben unser Winkel, was ich habe gesagt, dass ich kläre, als jede Lektie heben wir an mit einem Winkel wegen jüdische Wörter und wörtlich. Aphorismen bei Jiddisch. Wo seinen kurz und der Echada will mir euch lernen die Sprache von den Aphorismen. Hebe ich an mit den Aphorismen, was Mendele Moichers Forim hat gesagt. Und der Aphorismen existiert nicht schriftlich. לא קיים בכתב. Das hat man erzählt in die Zichroines von Mendele Moichers Forim. מה פירוש אפוריזם? אפוריזם, פתגם, כן? אוקיי. פתגם, אמירה חדה, קצרה, עם חוכמת חיים. אז מנדלה הזגוון השרפר יית. הוא היה יהודי חריף. אותה גזוקת הזוי. הוא נרות מפרש גוון, הוא פירש הפסוק. wo ist der Posig, gedenke ich nicht, אפשר in der Teure, והאדם עץ השדה. כן, מכן זוכן wo das gefinzach in Tanach, und hat gesagt auf Jiddisch, was ist והאדם עץ השדה, hat gesagt, und der Mensch, והאדם עץ השדה, ist wie ein Limene. הוא כמו לימון, עכשיו תסתכלו עליי, אז מקווצ'תי מויס, ופת אני מבק. אחרי שאתה סוחט אותו, אתה זורק אותו. הכושי עשה את שלו, הכושי יכול ללכת. דרמנצ'י זו יהיה לימנה, אז מקווצ'תי אויס, ופת אני מבק. כאשר סוחטים אותה, זורקים אותה, Wir gehen zurück zu Akdomes Mendele Moichers Forim, aber das Mal will ich mir so das Ton ein bisschen gicher. Der Fall will ich beten, lass mir sagen, als die drei, wie wird mir gesagt, Giche Pamelechs. Okay? In Vilna ist gewesen ein Ausdruck, a Gicher Pamelech. Einer, was hat getan, die Sachen Gir, aber hat das getan Pamelech. Will ich als wir sollen anheben, weiter lehnen, Akdomes Mendele Moichers Forim, Yehudit soll sein die erste, Ephraim der zweite, Bela die dritte, und alle anderen noch sehen. Wo haben wir geendigt? noch mit Yehudit, איפה גמרנו? Megle. allein bin ja. Allein bei. Allein bin ich Gebürtiger von Zawodchis. צוואצ'יץ'. לא כתוב צוואצ'יץ'? צוואצ'יץ'. מלשון צבוע, צוואצ'יץ'. אוקיי. allein bin ich Gebürtiger von צוואצ'יץ'. תרגום. צוואצ'יץ'. כן. אני עצמי נצר לא נצר, יליד. בירטיקר, יליד. כן. של מה? של צבועים? של עיר ששמה צבואצ'יץ', עיר הצבועים. אוקיי. ההיפשטטל אונאינרה in Tetrifriker גוברניה. תרגום. צבואצ'יץ'
erklärt, was ist Zwat. הוא מסביר מה זה צוואצ'יץ'. עיר פשוטה. איך זה פשוטה ביידיש? עיר ראשית דווקא. לא, עיר ראשית. לא. עיר... גם לא ראשית, היפש. הייתי אומר, ich wollte gesagt, עיר בעלת מימדים, כן? זאת גדולה? אומרת, לא עיר קטנה, אלא עיר שראויה לשם עיר, עיר לא קטנה, הייתי אומר. עיר לא קטנה, כן? זה עיירה, כאילו, שטטל, לא? איך כתוב ביידיש? שטטל. כן, העיירה היא לא קטנה. עיירה לא קטנה, בלי עין הרע. כן. במחוז טטרוויקר. טטריפקר. לא, טטריפקר זה של טטריפקר. של טטריפקר גוברניה. כן? של המחוז טטריפקר. זאת אומרת, השמות של מנדלה נותן לערים במזרח אירופה, הם אף פעם לא השמות האמיתיים, אלא יש לו, מישהי כתבה פעם אצלנו בחוג ליידיש, עבודה על הטופונימיה של מנדלה. איזה שמות ספרותיים הוא נותן לערים שונות. והיא אפילו אמרה, כן, השם הספרותי הזה, זאת העיר האמיתית הזאת וכולי וכולי. הלאה. Berühmt mit ihr Gutskeit und Frömmkeit. אוקיי. ידועה? ידועה. ברמת לא ידועה. כמובן שאתם מבינה, אבל צריך לתרגם נכון. ברמת מפורסמת. כן? אף יידיש רימן זה להלל ולשבח. ברמת מפורסמת. צוואצ'יץ' היא מפורסמת, מתאיר, מה? גוטסקייט, טוב. טוב ליבה, כן. ודתיותה, דיקותה, פרומקייט. ופרומקייט ועדיקותה. כן. עכשיו, ihr kennt verstehen, אז צוואצ'יץ' מלשון צבוע, זה לא בדיוק טוב לב ועדיקות. אל תשכחו שמנדלה מוכר ספרים, היה משכיל רפורמטור, וכשהוא התחיל לכתוב ביידיש, היו לו כוונות משכיליות רפורמטוריות. הוכחה לזה שהרומן שהוא כתב בסוף שנות ה-60 של המאה ה-19, דוס וינצ'פינגרו, כן? שמעתם על שם כזה? רומן של מנדלה? לא. טבעת הבקשות, טבעת הפלאים, דוס וינצ'פינגרו, כן? כן. מה יש ברומן הזה, רבותיי? יש לנו מרהובן דורטן אבשרייבונג, תיאור פון יידישן אונטרוולט, של העולם התחתון היהודי, על כל שלביו, על כל מקצועותיו, על הסחר בנשים, על הגנבים, כל העולם התחתון היהודי, על בסיס אמת היסטורית. Verwurzellich על בסיס אמת היסטורית, weil wenn ich habe gegeben in Hug לספרות יידיש in Hebräischen Universität, auf dem ersten Kurs wegen jüdischen Unterwelt, הקורס הראשון על העולם התחתון היהודי, hat meine Assistentin, was hat gearbeitet mit mir, die Frau von פרופסור רופא, פרופסור למקרא, לתנ"ך. Demut ist sie schon gewesen, lass mir sagen, 65 Jahre alt. Hat sie gesagt, nicht stimmen, sie nicht doch kein jüdischer Unterwelt. Mein Mama hat sie mir gesagt,
hat mir gesagt, als bei Jiden ist nicht da kein Sacher Benashim. Bei Jiden ist nicht da kein Unterwelt. Habe ich ihr gesagt, teure Assistentin, kommt zu meinem Kurs, wird ihr wissen, ob sie ist da oder ob sie ist nicht da. Ist sie gekommen zu dem Kurs und sie hat bekommen einen Schock. Weil dort hat sie sich ausgelernt, als in der jüdischen Literatur von 19. Jahrhundert und bis heutzutage wird beschrieben der jüdische Unterwelt in ganz Mizrach-Europa, in alle Städte und Städtler, sei in Europa, sei in Argentinien, sei in Brasil und so weiter. Mendele Moichersforin ist einer von den ersten Schreiber, was hat beschrieben dem ganzen System von jüdischen Unterwelt in Mizrach-Europa. In unter dem Roman, das Windschwindel. חוזרים לטקסט. כן. Barim mit Irkutskkeit und Frumkeit, Glubsk, Steiger mit ihr Chochme, mit ihre Fabrikes, Scheine מקומות, קפץ צורה, יהודית. אוי, סליחה. Barim mit Irkutskkeit und Frumkeit, Glubsk, Steiger mit ihr Chochma, קפצנסק. עד פה, רגע, עד פה. כפי שאתם רואים, אז הוא נמצאת, מנדלה שרייפט זייר אירוניש. הוא לא מתכוון. אוי צביאצ'יץ' מלשון צבוע, is a Stott mit ihr Frumkeit, geht parallel wie Glubsk. Glubsk, das ist noch ein Name von einer Stadt in Mizrach-Europa in Mendeles Toponymie. In Mendeles literarische Namen von Stadt. Glubsk, auf Polish, Anna, was ist Glubsk? גלוסק? אני... לא, גלוב זה ברוסית, גלוב זה טיפש. טיפש, בדיוק. אז אומר מנדלה... איפה? באוקראינה? אפרים, באוקראינה? לא, אין עיר כזאת, אני חושב שאין עיר כזאת. הוא צוחק. בטח שלא. כן, אין עיר כזאת. המילה נובעת מהמילה הרוסית טיפש. טיפש. אז מנדלה אומר... נכון, בדיוק. אז זוי מנדלה עוד גזות הזה, אז גבוירן אין צביאצ'יץ', פורסיס הזוי רלידיאס, זוקטר, צביאצ'יץ' וי גלובסק, די די שטות פון די אידיוטן, איז פרים מתיר חוכמה, היא מפורסמת עם החוכמה שלה. הלאה? כן, נכון, חלם, פון חלם, קפצנסק mit alle Idioten. Alle Idioten. Der Witz, alle Witz, wegen Iden, זה לא אידיוט, זה מטומטם. כן, מטומטם. בסדר, ich muss euch sagen, als wenn wir lernen Easter Mendelen, der Monich sich, was ich hab gelernt Nächten von Gogol. סיפורים אוקראיניים, ukrainische Erzählung von Gogol. Dort beschreibt die Idiotischkeit von verschiedenen Städten und Menschen in Ukraine. Mendele ist von der Zeit von Gogol. Stell ich sich vor, als, und Mendele hat gekannt Russisch, und Mendele hat gekannt russische Literatur,
und mir erzählt in die Zichroines wegen Mendele Moichasforim, als wenn hat lieb gehabt, gehen spazieren in Wald, הוא אהב ללכת לטייל ביער, wenn gehen spazieren in Wald mit Menschen, hat gerät Russisch. הוא דיבר ברוסית. מנדלה הכיר, hat gekannt sehr gut die russische Literatur. הלאה, יהודית. Kabzansk mit ihr Aschires. Okay, haben wir noch einmal, wir haben Zviatschitsch, wir haben Glubsk und wir haben Kapzansk, מלשון קפצנים. זאת מנדלה, אז צביאצ'יץ', wo ist geboren geworden, ist so wie קפצנסק, mit ihr Aschires. כמו העיר קפצנסק, מלשון קפצן, עם העשירות, mit ihr Reichkeit. הלאה. Und Tunejadevke, mit ihr Fabrikes. mit ihre Fabrikes. Tunejadevka, האם יש ברוסית משמעות? יש ברוסית מילה. טוניאדית זה בטלן, זה שלא עושה שום דבר. בטלן. נכון. כמו שהעיר טוניאדבקה, עיר הבטלנים, מפורסמת עם בתי חרושת. נכון. פבריקס, עם בתי החרושת שלה. עכשיו, צביאצ'יץ' das Ort, wo Mendele ist geboren geworden. Wir wissen, dass Mendele ist geboren geworden in einem Städtel in Lite mit Nomen Kapulje. כן? Und es ist da a viele Avertel. יש אמרה ביידיש, באוצר הפתגמים ביידיש, הקפולייר אונצוהרניש. מה פירוש הקפולייר אונצוהרניש? איך הייתי אומר בעברית? אמירה חריפה של אנשי קפוליה. אמירה חריפה שמוכיחה את הזולת. וואי, איך נתרגם את זה? באנגלית יהיה לי קשה. הקפוליה אונסוהרניש דוסייסט בין המנש פון קפוליה זוקט הריין, כן? מוכיח מישהו. Das ist die Kapulie unzuhören. Das heißt, als in Kapulie seinen Jiden gewähnt חריפים, הם היו חריפים, וידעו להעליב ולהגיד למישהו במה הוא לא בסדר. אוקיי. להטיף מוסר? גם להטיף מוסר, גם להגיד למישהו למה הוא לא בסדר. אוקיי. unzuhören במובן של להוכיח מישהו, כן? לקרוא למישהו לסדר. לא יודע איך נגיד את זה באנגלית, כן? שאין מקוימס, מתמיילס, זלחה, ברוך השם. אוקיי, תרגום, רגע, תרגום. מקומות יפים עם הרבה יתרונות כאלה, עם... כן, כל הערים האלה הם, עליו תדעי, שטט, זה שיינה מקוימס, מקומות יפים, כן? אגב, למה הוא לא אומר שיינה ארטר, אלא מקוימס? כאילו זה יותר מכובד? השאלה שלך יוביל אותנו, מישהו צריך פעם לרשום את השאלות, אולי לא את התשובות, אבל את השאלות. הנה שאלת עכשיו שאלה עקרונית, לא רק על המילה, אלא מדוע מנדלה, מתי, ון מנדלה ניצט, מתי הוא משתמש? מהבראיזמן, עם מילים עבריות. זה לא הבראיזם, אלמנטים מן העברית. פרווס, אפרים פרקט, פרווס זוגת משיינה ארטר. ארטר וכן זוג שיינה ארטר. וזה היה כל כך יידיש, אבל לא כל כך יהודי כמו מקוימס.
המוקם, קודם כל, מוקם בעברית זה גם כינוי לאלוהים. המקום, נכון. נכון, מקום. המקום. מוקם צריך, כדי לענות באמת על השאלה, היינו צריכים לשבת עכשיו ולבזבז, לא נעשה את זה, אבל לבזבז חצי שעה ולחפש בקונקורדנציה ובתנ"ך איפה מופיע המילה מקום. כי כנראה השימוש במילה מקום פה, במקום אורט, יש לו קונוטציות יותר אולי תנ"כיות, אולי יותר יהודיות, כן? ואורט אין לזה שום קונוטציה למקורות היהודיים. ומכיוון ונזויבי מנדל רט דו, מטירוניה, ומקוימס וזיינם ברינט, מקומות שהם מפורסמים בעדיקותם ובלב הטוב שלהם, מקומות יהודיים, אבל הוא צוחק, מכיוון שצבואצ'יץ' וגלופס זה טיפשות סלאבית, אין לזה שום קשר, כן, וכולי, ולכן זה בתוך המערכת האירונית על הערים האלה. מתאים יותר להגיד מקוימס, כי זה מזכיר את הפער, איך אומרים פער? גאפ. את הניגוד, כן? את הניגוד בין המקומות האלה שהם לא יהודיים, צביעות וטיפשות, ודאי שמנדל לא חושב שאלה תכונות של יהודים, ולכן מקוימס ולא ארטר. זה הכל מתאים למערכת האירונית, כשהוא מדבר באירוניה על המקומות איפה שהוא נולד, ולמה האירוניה? כי אמרנו בהתחלה, מנדלה הוא רפורמטור, הוא מחפש, מנדלה זוכט, פרבסם להטיב את האופי של האנשים היהודים בדורו. weiter, יהודית עוד קצת? רגע. Baruch Hashem, was haben gewirkt und wirken auf dem jiddischen Zustand in unsere Winkel da in Golus. אוקיי. אז עכשיו, הנה כאן יצא המרצע מן השק. אז wir wollen nicht übersetzen dem Satz, weil wir verstehen, Farvos Mendele redt also ironisch wegen jüdische Städt und Städtler. תקראי 3 מילים, תחזרי על 3 מילים ותתחזרי. Was haben gewirkt? אני צריכה ללכת למילון בשביל המילה gewirkt. וירקו זה להשפיע, כן? וירקו זה להשפיע. זאת אומרת, שיינה מקוימס, כל הערים האלה, או תדעי אלה, שטט, זיינן שיינה מקוימס, שיינה ארטר, was haben gewirkt. ברוך השם השפיעו ועדיין משפיעות. כן. על היידישן צושטנד, אני שוב צריכה ללכת למילון. על המצב היהודי. צושטנד זה מצב. על המצב היהודים בפינה הזאת של העולם, של הגלות. לא, של הגלות. הנה יצא מרצע מהשק. אלה ערים יהודיות בגלות, ולכן הם, זה אני מפרש, לכן הם, זה יום זיכרון גשטקט, הם נדבקו, היום אנחנו בענייני קורונה, היהודים בערים האלה נדבקו מהצביעות, מהטיפשות של הגלות. נשדוס בין איך אויסן. זהו. ואז הוא אומר, לא לזה אני מתכוון. בטח שהוא מתכוון לזה.
אבל הוא אומר, לא לזה אני מתכוון, נישדוס בניחויסן, כי הוא רוצה להמשיך להציג את עצמו ולדבר הלאה על מנדלה שהדמות. עכשיו, ציזנם פרן פרגס, האם יש שאלות עד פה, ואוי ואבוי לכם שתגידו שאין לכם שאלות. התרגמנו מהר, אז אם יש דברים לא ברורים, אתם חייבים לשאול. יש לי שאלה קטנה, שלי. כן. איזה מילה השתמשתם, אני לא הכרתי את המילה, במקום מקוימוס, המילה היותר... אורט זה מקום. אורט. למשל. א', קמץ ר' ט'? כן. אוקיי. אורט. עכשיו. ורבים ארתר. ורבים ארתר. עכשיו אתה יכול להגיד, מאיפה הקרצת את המילה הזאת? רבותיי, זוהי מילה שהיא היום במודה, ועוד איך. יש קורס אחר ביידיש, שהולך היום באינטרנט, ושלפני הקורונה היה מאוד ידוע בארץ, של דוקטור מרים טרין, שהיא מלמדת יידיש כיום גם בזום, בשם יידיש אורט. לא, יו. היא קוראת לארגון הזה שהיא ייסדה, יו. מה זה יו? יידיש אורט. כן? מקום ששם מדברים ביידיש. אורט. עוד שאלות? יש עוד שאלה. נישט דוס... גלוס. סליחה. סליחה. אז אני רק אשלים. נישט דוס ביניך אויסן. אויסן זה, כאילו, יש אין דרויסן בחוץ, נכון? כלומר... ויש גם אויס. יש גם אויס, זה החוצה. נישט דוס ביניך אויסן, לא זאת אני מוציא החוצה, אבל אנחנו מתרגמים. לא לזה אני מתכוון. איך בין אויסן, אני מתכוון. מה זאת אומרת מתכוון? כשאני מוציא משהו, זאת הכוונה שלי, לזה אני מתכוון. גלוס, סליחה. כן, אנה, בבקשה. גלוס, לא הבנתי, גלוס. גלות. גלות, גולס. הפידיש, אנחנו אומרים גולס. גולס. כן, גולס גלות. וזאת מילת מפתח, דוס איזה שליסלוורט. זוהי מילת מפתח להבין את כל הטירדה האירונית הזאת של מנדלה. מכיוון שיהודי שנמצא בגלות צריך רפורמה, צריך לתקן אותו, ולתקן אותו קודם כל על כל הדברים שהוא לקח מהלא יהודים. זה הפירוש שלי, כן? יחיאל, מה הייתה ההתייחסות של מנדלה לציונות? אוקיי, זה המשפט הבא שרציתי להגיד. ושאלת בדיוק, איך אומרים בעברית? הרמת לי להנחתה, כן? כמו בווליבול, כן? שאחד מהם כדי לזרוק. יחסו לציונות. מנדלה מוכר ספרים, ואמרתי את זה באחד השיעורים שלנו לפני פעמיים, כן? מנדלה חשב, יש מכתב של מנדלה מ-1910, איפה שהוא מדבר על האפשרות שהוא יבוא לגור לארץ ישראל. כן? עכשיו, השאלה שלך, התשובה שלי זה לא מספיקה כדי לענות על השאלה במלואה. יש לנו תלמיד שלמד אצלנו בחוג ליידיש לפני שנים רבות, שאם אני לא טועה, הוא כתב אצל פרופסור חווה טורניאנסקי, אז אולי היא הייתה רק דוקטור, הוא כתב עבודת MA
על הציונות אצל הקלאסיקונים. אני מנסה להיזכר בשמו, וכרגע אני לא מצליח, אבל אני אצטרך להיזכר. אם אני אזכר, אני אגיד, ועבודת הגמר שלו נמצאת או בספרייה הלאומית, או אפילו פה בהר הצופים, והיחס לציונות של מנדלה הוא נושא שצריך לברר, כתבו על זה, ואני כרגע לא יכול, איך אומרים בעברית, בשלוף, כן? להגיד לכם סיכום של העניין. אבל אין ספק שמנדלה מוכר ספרים, התייחס במשך חייו לפתרון הבעיה היהודית ולאפשרות של הפתרון הציוני. תשובתי לא מלאה, אני יודע, אבל אני אומר, כדאי יחיאל, יש רמז בשימוש שלו במונח גולס. בוודאי, זה א' ב', כן? ברגע שהוא משתמש בגולס, זאת אומרת שהוא בקונצנזוס עם התפיסה שהוא לא בודהיסט. הבודהיסטים לא יגידו על המקום שהם גרים דרגולס. ברור. הבודהיסטים, כל יהודי צריך לבנות תרבות ביידיש במקום איפה שהוא גר. כן? אז אין ספק שהמילה גולס היא מאוד מאוד חשובה באקדומס מנדלה מויכוספורי. טוב, אפרים. כן. In mein Passport stehen viele בפירוש meine Jahren. בפרש, meine Jahren. בדרכון שלי, בתעודת הזהות שלי. עומדים... לא, אני אגיד לך למה אני אומר, תכף אני אגיד לך, עומדים אפילו בפירוש השנים שלי, כלומר, מצוינות השנים שלי, בין כמה אני בעצם, זאת המשמעות. כן, ואז עוד פעם, הוא ישתמש עוד מעט במילה רוסית, הפרימטס. בואי תמשיך. אוקיי, אבל רק אני רוצה להגיד, פספורט ברוסיה, בכל מקום בעולם דרכון זה תעודה בינלאומית. ברוסיה פספורט זה תעודה פנימית. אתה חייב להסתובב בתוך המדינה. למדנו משהו. כן. זאת אומרת, לכן אמרת תעודת זהות. נכון. או מסמך זהות. יפה. אבל למה ברוסית, הרי המילה פס זה של מעבר. נכון. אז למה ברוסית... אני חושב שהם אימצו מילה, אבל נתנו לה משמעות הרבה יותר מקבילה, כי יש שם... זה אפילו מעבר משכונה לשכונה, מעיר לעיר וכן הלאה וכן הלאה בתוך המדינה. ובעיקר מכיוון שלא תמיד נתנו לאנשים לצאת מהמדינה. בדיוק. אז אין לזה שימוש. In mein Passport stehen viele Befehlungen meine Jahren, nur in Emes, wie viel ich bin alt, kenn ich. Wie gewähnte Lechaid, bestimmt euch nicht sagen. אוקיי, תרגום, לא, יותר מדי, תרגום. נור אין אמס, ויפל איך בין אלט, אבל באמת, בין כמה אני, כן איך, אני יודע, וגבין... לא, חכה, אתה צריך לזכור את ההמשך, הוא אומר ניט בסוף. נכון, כן איך, וגווינתם לחייד, bestimmt euch nicht sagen. לא, הוא אומר שהוא לא יגיד לנו. הקר זה לא יודע, אלא... קריך ניזוגן, יחקר זוגן. לא, כן. הקר הזה הוא שימוש מאוד אידיומטי. זה כן, לא קר, כן. קוף עין ריש. קוף עין נון. שמעתי קר. כן, אז אני לא יכול, ודאי. כן, ניזוגן, אני לא יכול להגיד. כן, וגוונת לחייד, כמו... טבעי או רגיל אצל יהודים. כמו רגיל אצל יהודים, אני לא יכול להגיד. מה זה גוונטלך? גוונטלך. גוונטלך כמו ברגיל. גוונטלך כרגיל. כרגיל. כן?
es ist gewöhnlich, ביידיש המילה, gewöhnt sich zu, הוא מתרגל. gewöhnt sich zu. sich zugewöhnen, להתרגל. Die gewöhnlich כרגיל. wegen dem Indien, היית כן nicht sagen, wie alt ist. Und kann das nicht sagen, wie gewöhnlich. כרגיל. Das heißt, בדרך כלל, היית kann nicht sagen, wie alt ist. Die Frage ist, meine Frage ist, für was sagt Mendele, היית kann wie gewöhnlich nicht sagen, wie alt ist. מה זאת אומרת כרגיל? מה, יהודי לא זוכר, אין לו זיכרון, נראות יש כזה, was heißt wie gewöhnlich? על זה אני רוצה לספר כמה אנקדוטות וכמה עובדות היסטוריות. auf Jiddisch. auf Jiddisch. Ich will das erzählen auf Jiddisch, בסדר. Alle hat ihr gehört, wenn die Kantonisten, שמעתם על הקנטוניסטים? Ja, die jüdische Kinder, was haben gedarft, sind in die russische Armee. כן. Haben gedarft sein in der russischen Armee, כן. Und die Kinder in Russland, ich weiß nicht welcher Zar, אפשר ניקולאי, russische Historie ist nicht mein starker Zahnt, wenn hat beschlossen, in zarischen Russland verbieren, legayes, Jiden in russischen Armee, hat beschlossen, nehmen Kinder sehr junge. In Russland ist gewesen ein Chok, wie sagt man ein Chok? Es ist gewesen ein Law. ein Law, כן. אז המנש hat gehabt Chassene, oder ist Chassene gehabt, ich verstehe nicht, wenn ich im Militär. Haben Jiden bekommen a Pachat, als der Zar wird nehmen jüdische Kinder und in Russland die Armee, ein Mensch hat gedarft dienen, היה צריך לשרת 25 Jahre. 25 שנים. Die Kantonisten sind gewesen jüdische Kinder, was haben gedarft sein im Militär 25 Jahre. Von älteren 13, ja. כן. Und mir hat gehabt mehrere, Jiden haben gehabt mehrere, im 19. Jahrhundert, als die Kinder, wenn wir sie nehmen in Armee, werden sie aufhören sein Jiden. הם יפסיקו להיות יהודים. sie werden essen Chaser, הם יאכלו חזיר, und sie werden vergessen in die jüdische Mitzvahs. Was getan Jiden? Es ist geworden a Behole. הייתה בהלה. Das Wort Behole ist ein historischer Termin. Jiden haben genommen Chassene machen sie ihre Kinder, a viele in der Alter von 12 Jahren, a viele כשהיו בני 12, כדי שלא ייקחו אותם לצבא. על זה יש כמה בדיחות. Gekommen der Zar und genommen die Kantonisten und sie haben gemusst gehen im Militär. Haben jeden Kantonisten gekommen zum Rov und ihm gesagt, wir haben eine Scheile, nicht eine Frage, wir haben eine Scheile, wir werden sein im russischen, zarischen Militär 25 Jahre. Und wir wollen nicht essen, die Treife Meicholim, was wir essen im Militär, weil wir sterben. Das heißt, als wir müssen essen Chaser. Harav, wir haben eine Scheide, was tut man?
Wenn wir wollen nicht essen, werden wir sterben. Und wenn wir wollen essen, ist eine Mitzwe nicht zu essen Chaser. Erzählt der Witz, als der Rov hat geklärt und gesagt, gut, פיקוח נפש דוחה, כן, מצווה. פיקוח נפש, זוג אז ירמק אסן חזר, aber oi vavoi, oi mirvet oplecken die Beiner. אתם יכולים לאכול חזיר, אבל אוי ואבוי לכם אם תלקקו את העצמות. מה זה חזר? סליחה. מה? חזר? פיג. שוויין. שוויין. נכון. חזיר. חזר, כן. אני סיפרתי לכם הרי את הסיפור, טוב, לא חשוב, לא רוצה לחזור. עכשיו עוד אנקדוטה שקשורה לעניין פרוס יידן wie gewöhnlich, כרגיל, weiß nicht, wo sie sehr älter. כדי der Zar soll nicht nehmen die Kantonisten im Militär, haben Jiden gewollt sagen, nicht dem Emessen älter sein, לא את הגיל האמיתי שלהם, nur sie haben gesagt, oder sie seien jünger, או שהם יותר צעירים, das heißt, dass wir da sind, nicht nehmen im Militär. Sie haben nicht gesagt, keinmal dem Emes, euch zu lieb dem Ingen von den Kantonisten. Ist erzählt man, als Jid in Russland, der Ingen von den Kantonisten hat sich geendigt in einer bestimmten Zeit. יש תקופה שעניין הקנטוניסטים היה אקטואלי. אבל אחר כך, נוחדם, in Russland ist bei Jiden geblieben Minhag, Amin Hergel. Sie haben sich ausgelernt, הם למדו nicht zu sagen dem Emes, wenn sie seinen Geboren geworden. Kommt der Jid zum Rov und sagt ihm, ich darf gehen und sich verschreiben in Ministerium, במשרד הפנים. Wo soll ich sagen, ich bin geboren geworden früher oder später? Wenn soll ich sagen, dass ich bin geboren geworden? Als ich bin jünger oder ich bin älter? Weil das ist schon gewesen eine ungenommene Sache, nicht zu sagen dem Emes. Sagt ihm der Rov, אפשר כזה זונג דם אמס. כן? על זה לא חשב היהודי. אפילו איך, הובה פרובלם mit dem Tag, wenn ich bin geboren geworden. Verwas, in mein Argentiner Passport, in mein Identity Card, steht, dass ich bin geboren geworden März 29. Aber in der Emerson bin ich geboren geworden März 28. Verwirrt, weil ich bin Aid. Was ist geschehen? Ich bin geboren geworden Freitag bei Nacht, wenn Schabbos ist schon allein. Und ich bin geboren geworden im jüdischen Spital in Buenos Aires. Und in einem jüdischen Spital schreibt man nicht Schabbos. Wenn mein Tate ist gekommen, ein Tag später oder zwei, hat man verschrieben, dass ich bin geboren geworden, dem Tag, wenn mein Tate ist gekommen. Und nicht, wenn ich bin Tate geboren geworden. Es ist schwer zu sein,
קשה להיות יהודי. אוקיי. weiter. Meine Eltern, עליהם השולם, sind stark מחולק gewesen in der Rechnung von meinen Jahren. ההורים שלי, עליהם השלום, sind stark מחולק gewesen, היו חלוקים חזק. היו חלוקים חזק, לא הסכימו. לגבי הגיל שלי, אבל לא יודע מה זה rechnung. rechnung זה חשבון. רחן זה לחשבן. רחן זה לחשבן. רחנונג, בגרמנית רחנונג. נכון. החשבון של השנים שלי. עכשיו, כן, עכשיו אני תופס את מקומו של אפרים, ושואל את עצמי, למה כתוב זה מחולק גוון? עוד פעם מילה בעברית? למה אי אפשר להגיד, הום דיסקוטירת, או זה ניש גוון מסכים? נופלים עוד פעם למילה בעברית. זיינן מחולק גוון. אפילו שבורת כן זומי, איך אמרנו קודם, הום דיסקוטירת, כן? אבל zu sein מחולק, להיות בקונפליקט, א', זוקת הזוי, וב' זוקת הזוי, המחלוקת, הוויכוח, זה לב ליבו של הלימוד היהודי של הגמרא. ולכן, כאשר שני יהודים מדברים, זה אומר ככה, דר זוקת הזוי ודר זוקת הזוי, וזה אומר המחלוקס, יש להם ויכוח של דעות. אצל יהודים זה פירוש שלי. זין מחולק זה הרבה יותר מובן מאשר להגיד או דיסקוטיות. סתם התווכחו, כן? מכיוון שזין מחולק, זאת אומרת להיות בדעות שונות על בסיס של הלכה, על בסיס של מחויבות יהודית לאיך יהודי צריך להתנהג. מחלוקס זהו ויכוח, מחלוקת, כן? מחלוקס זה ויכוח לשם שמיים. זאת אומרת, לא כדי להגיד שאני יודע יותר ממך, אתה יודע יותר ממני. לא, זה מחלוקת כי ככה כתוב בתורה. זה כבר מחלוקת לשם שמיים. זה לא בשביל האגו שלי. ויכוח, הדיסקוסיה, יכול להיות עניין של אגו. במחלוקת אין אגו, במחלוקת יש לשם שמיים, לשם האמת. טוב. אז אני עונה לאפרים ששאל אותי בשמי ואני בשמו, כן? שמחלוקת זה דבר יותר מדי חשוב כדי לעשות מזה סתם דיסקוסיה. כן. Okay. Noch sei beide bin ich geboren zum ersten Lichtel bis as der größere Schreife von die Kleiten, nicht heim gedacht. nicht heim gedacht. noch sei, רק noch sei, איך תתרגם? אחריהם? אני כל כך נהנה כשאתה לא יודע איך לתרגם, כי אתה יודע יידיש, אבל העניין האידיומטי, אני יכול לתרום קצת ואז אני שמח. אמרנו מרום גזוקט, נוח זה, אמרנו שהמילה נוח זה עוד, יכול להיות עוד, more, אבל המילה נוח יכול להיות גם אחרי. אבל למילה נוח יש עוד משמעות, לפי, לויט. לויט דם. לויט דם, כן. נוח זה לפיהם, לפי מה שהם אומרים, ופה אין להם מחלוקת, לפיהם. נוח זה, שניהם אמרו, כן? נוח זה ביידה, נוח זה ביידה, בדיוק. שניהם אמרו. נוח זה ביידה, לפי שניהם.
זאת אומרת, מצד אחד יש מחלוקת, עוד באלט ומרזם ועושים מחלקת, אבל יש נקודת הסכמה, נוח זה בידה, לפי שניהם, in ihr Gebäude geworden, כן? Zum ersten Lichtel bis as der Größersreife von die Kleiten. אוקיי, אז תראו איך יהודים, כן, הרי אין להם אינטרנט, אין להם, אולי יש להם לוח, אולי אין להם לוח, אז יהודים, die Jiden suchen Simonim, היסטוrische Simonim, was ist geschehen in Städtel, כדי לדעת תאריכים, כדי zu wissen Dates. Ist die beide Tatemame von Mendelen sagen, als ist geboren geworden, zum ersten Lichtel, זאת נר ראשון של חנוכה, הלאה. בשעס der Größersreife von die Kleiten. אוקיי, תרגום. בזמן השריפה הגדולה... של אני לא יודע. קלייט חנויות. קלייט חנויות. חנות. קלייט זו מילה שעד היום משתמשים ביידיש, כן? הקלייט זה חנות, כל חנות. אז... מביא הקרום. אני מכיר קרום. בדיוק קרום. קרום זה גם חנות, והשאלה המעניינת שאין לי תשובה טובה, מה ההבדל? אמרנו שסינונימים תמיד יש איזשהו הבדל קטן, מה ההבדל בין קרום לקלייט? יכול להיות שההבדל הוא המוצא האטימולוגי, אולי קרום בא מגרמנית, ואולי קלייט בא ממשהו אחר, אני לא יודע. אבל יכול להיות שזה בגלל שזה בא ממקום לינגוויסטי אחר, אבל זה אותם מילים. אז אחרי השריפה של החנויות, למה שריפה, פרבוס השריפה, כנראה פוגרום, לא? זה היסטורית ידעתי. כנראה פוגרום, מתכוונים לפוגרום? לא, לאו דווקא. אני חוזר לשאלה. פרבוס is a שריפה in מזרח אירופה, ההיסטורי שדעתי. לא דיברו פה על פוגרום, דיברו השריפה פון די קלייטן. אבל פון די קלייטן, לא של חנות אחת, של החנויות. לכן אני אומר, אולי זה נכון, פוגרום. אתה הולך לכיוון, אז מה? לא בגלל פוגרום, בגלל סיבה פשוטה מאוד. In die jüdische Städtlech in dem 19. Jahrhundert und in dem 18. Jahrhundert sind die Häuser und die Kleiten Gebäude von Holz. הם היו עשויים מעץ, ואז שריפות היו דבר שקרה כל כמה זמן, כן? אבל לא כל יום. ולכן שריפה מאורע היסטורי, כאשר כל החנויות נשרפות, ושיש שריפה גדולה של בנייני העץ. סליחה, קרום במזרח אירופה, באידן שטטל, קרום זה קטן טיש, und mit kleine Papyrose, alle Kram. אנה זוגת אז הקרום איזה קליין אורט, מקום קטן. אני אומר לכם, צריך לחפש במילון אטימולוגי שאין לנו לצערי, אבל אני חושב שיכול להיות שקרום זה מושג מאוחר יותר, ושקרום לא בנוי מעץ, אלא מלבנים. וקלייט, אולי זו מילה יותר ישנה לזמן שחנויות היו בנויות מעץ, אולי, כן? אבל בשביל זה צריך מחקר קטן כדי לראות.
Es du noch ein Synonym für Chrom oder Clayton? מה? גבל. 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 גבל, על גבל קל להגיד, כנראה זה עוד יותר ישן, כי גבל זה מבנה כמור, זאת אומרת שיש לו גג עגול, כן? וגגות עגולים במבנים, יכול להיות, אני לא ארכיטקט, אבל כנראה שבנו את זה אז במאות הקדומות יותר, שהגג היה עגול. נכון. תראו, פילולוגיה ביידיש זה תחום מרתק, אבל בשביל זה צריך לדעת הרבה שפות, וצריך הרבה זמן כדי ללמוד ולחפש, אבל אתם את הפרינציפ מתחילים להבין, כן? אין לנו מילון אטימולוגי, אני מזמן אומר, כן, שצריך למהר, שעוד יש אנשים שיודעים שפות סלאביות וגרמנית וכולי, צריך לעשות פעם איזה מחקר, לקחת קבוצה של לומדי יידיש עם מורים שיודעים קצת יותר, כן? ולעשות מפעל של מילון אטימולוגי, כן? סליחה פרופסור, אני מצאתי בפולין, ביידיש, קלייט, גוולב, סקלפ, קרם, מגזין, גשפט. נכון, מגזין זה יותר מחסן, גשפט זה חנות הרבה יותר מודרנית. כן. בטח, יש שם, הרי יהודים התפרנסו מחנויות קטנות, אז יהיו הרבה מילים. מי שייכנס לסטוצ'קוף, דר אויצר פון דר יידישר שפרח, והוא יחפש אחת המילים האלה, הוא ימצא את כל הרשימה. אבל שם לא אומרים מאיזה קומפוננט לשוני זה בא. אבל אני בטוח שיש המון, ויש הבדל תמיד בין המשמעויות של גוולב, אולי זה הכי ישר. מה גוולב זה כמו, סליחה, קרם, או יותר גדול, כמו קלייט, גוולב. לא, זה לא עניין של גודל. גוולב זה עניין של ארכיטקטורה, כן? זה רק של גג עגול כזה, של מבנה פשוט, כן? אבל תראו, טוב, אני לא רוצה להיכנס לכביל משטריים עם חקירות, כן? אבל אני רק חוזר נוראי זך, בהר הצופים, במרתף של הר הצופים, בחדר שאני אפילו יודע מה מספרו, יש 1,000,000 כרטיסים, ושם אנחנו יכולים למצוא, סיפרתי לכם, יכולים למצוא את כל המילים האלה, באיזה ספרים, באיזה כתבי יד הם מופיעים, כן? והספרים, התאריך שהם הופיעו וכולי, אבל אין מי שיחקור את זה. והכרטיסים האלה ילכו לאיבוד. טוב, בלה, את רוצה קצת? רגע, רק אני אשלים את המשפט, שנייה, סליחה. אז הוא כותב פה, בשעס דר גרויסר סטרייפה פון די קלייטן, נישט היינט גידחת. לדעתי נישט היינט גידחת, לדעתי זה לא עלינו. זה לא עלינו, אבל התרגום המדויק, נישט היינט גדחת, זאת אומרת, שלא נראה דברים כאלה, שלא נראה עקבות כאלה, דומים היום כמו אז. נישט היינט גדחת, זה נכון, לא עלינו, אבל נישט היינט גדחת, שלא יהיו דברים כאלה היום. כל דבר לא טוב, כשמספרים עליו, מסיימים בפורמולה, בנוסחה, נישט היינט גדחת.
שלא יקרה. שלא נדע. שלא נדע. שלא נדע. או אמהות יהודיות, פורמולות דומות, אמהות יהודיות, כן, ילד שהוא חולה, כן, אז איך אומרת, טוב, אני לא אמא, אבל שמעתי את האמא שלי ואמהות אחרות, נגיד שילד חולה, ואז האמא אומרת, זול זיינו יפניר, כן? שכל מה רע שיכול ליפול עליך, זול זיינו יפניר, שיבוא עליי, כן? וכו'. בלה. אפרים, אתה תעביר את הדף? Nur noch ein Tatenschäschben, ist das gewesen, bis die große Krieres sind verschleppt geworden in unser Winkel. In unser Winkel. עד פה. אוקיי. כן. אבל לפי החשבון של אבא, תקראי שתי מילים, שלוש ביידיש, Nur noch ein Tatenschäschben, כן. ist das gewesen, נור noch Tatenschäschben. רק שעל נור כאן, כמו במילה דוח, לנור יש כמה משמעויות. נור אמרת רק, אבל לא פה. נור פה, אבל, כן. לא Tatenschäschben. ist das gewesen, לא. אין כאן לויטן. נוחן Tatenschäschben. נוחן, סליחה. נוחן Tatenschäschben, לפי החשבון. של אבא. כן. ist das gewesen, בש"ס די גרויסה קרירס. תתרגמי כמה מילים כדי שכרטיז... זה היה בזמן הקור הגדול. כן, די גרויסה קרירס, כן. denen verschleppt geworden in unser Winkel. כן. אני לא יודעת בדיוק איך זה הפרשלפט גבורן. אוקיי. סליחה, בלה, אז מדבר גליין. בוורשה אנחנו מדברים גוון. גוון, נכון. לא, זה אני כבר אתקן עוד מעט. כן, כן, זה תמיד יחיאל מתקן אותי. כן, אל תדאגי, זה אני אתקן. אבל תקראי את המשפט עוד פעם, עד הנקודה עד הווינקל. Ist das gewesen, bis die große Krieres, denen verschleppt geworden. אוקיי, מהו הפועל? מהו הפועל? Ist das gewesen, verschleppen? הפועל, כמו שהוא כתוב פה. verschleppt. verschleppen זה לא הכל. gewesen verschleppt? verschleppt geworden. verschleppt geworden. seinen verschleppt geworden. seinen verschleppt geworden. שלושה אלמנטים, שלוש מילים. זיינן, פועל עזר של זמן עבר, זאת אומרת, זה קרה בעבר, verschleppt geworden. הפועל הוא, רגע, geworden verschleppt. geworden verschleppt. מה זה הגבורן הזה? נהיה. נעשה, כן. נהיה, נעשה. ומה זה verschleppt? תנתחי את המילה לחלקים כמו תולעת. שלפן זה למשוך. שלפן זה למשוך, ופרשלפן. פרשלפן, weiß ich nicht. הפרפיקס פר, מה בדרך כלל תפקידו? איך הוא מתאר את המעשה שנעשה עם השלפן? אם שלפן זה למשוך, או לסחוב, אז פר זה לעשות את זה הרבה ובאופן מרחיק לכת. ב-ASD,
גרויסה קרירס, כאשר הימים הקרים ביותר, זיינם פרשלפט גבורן, נסחבו מהנורדפולוס, או מאיפה שהן באות, פרשלפט גבורן, נסחבו עד אונזר וינקל, עד לפינה שלנו. פרשלפני זה נסחוב משהו לזמן ארוך או למרחק גדול. איך אומרים ביידיש על מחלה שאי אפשר לרפא, או שנמצאת הרבה זמן, הפרשלפטה קרנק, מחלה שנסחבת ונסחבת. בלה? כן, כן, כן. ההסבר ברור? כן. הקרירה זה לא רק עניין של ימים קרים, אלא קרירה בעברית יותר ישנה, זה ימים קפואים שבדרך כלל באים מהצפון. כפור, בעצם כפור. כפור שהוא לא רגיל באותם מקומות. פרשלפט גבורן, לכן פרשלפט. זאת אומרת שמישהו סחב אותם הרחק עד הווינקל, עד לפינה שלנו. הלאה. Punkt in der Zeit, wenn der Alter, sich Reune Levroche, ist Nistalek geworden. אוקיי. מתי קרה שהקרירות, הכפור, ימי הכפור האלה, הגיעו לפינה שלנו? פונקט. בדיוק בזמן, נכון. שהזקן, זיכרונו לברכה, כן. מת, נפטר. איך כתוב ביידיש? נסתלק גבורן. ביידיש עברית, כן? איז נסתלק גבורן. עכשיו השאלה היא, למה כל המילים האלה? ביס פונקט wenn der Alter ist נסתלק גבורן. Wer ist der Alter? הרוב? אלתר, לא, אלתר לא רב. der Seide? לא. רבה. קודם כל, אלתר, מה הפירוש המילולי? זקן. הזקן. עכשיו, בתולדות החסידות, כן, יש רבים שקראו להם הזקן. גם לבן גוריון קראו הזקן, וגם ליצחק שדה, כן? מנהל ראש הפלמ"ח קראו הזקן. זאת אומרת, אנשים שזכו להערצה גדולה, גם בתחום החסידי, גם בתחום המדיני, צבאי, במדינת ישראל. דר אלתר, זאת אומרת, מדובר על מישהו מאוד מכובד, איזה רב, אז לא היה לנו צבא, אז רב מכובד, אז למה אי אפשר להגיד איזגשטורם? השאלה של אפרים, למה איזניסטלק גבור? למה מרגיש מנדלה שהוא חייב להשתמש בביטוי בעברית? כי זה יהודי. יהודי צדיק כנראה, לא סתם יהודי. אז על יהודי אפשר להגיד, אבל זה נפטר גבור. הרי נפטר זה גם מילה בעברית. נכון. אז יש דרגות, יש גשטורם, יש נפטר גבור, ויש נסתלק גבור. נדמה לי שאני צודק, כשאני אומר שאפילו בשימוש ביידיש של אלמנטים מהשפה העברית, יש דירוגים. כנראה שנפטר אפשר להגיד על אדם מכובד, אבל נסתלק אומרים על מישהו שהוא מכובד ביותר, משום שהוא, אם לא נציגות של אלוהים עלי אדמות, הוא איש קדוש. יש אגב עוד דרגה אצל י' למד פרץ, נסבקש לישיבה של מעלה. נכון, נכון, ואנחנו באמת צילמנו
בלה צילמה אצלי בבית, כדי שנוכל לקרוא את זה בעוד שני טקסטים, כן? אוי ניש נוך אחר, כן? של פרץ, הסיפור הזה על הרבי החסידי הזה, שליטבק מתנגד, לא האמין בקדושתו. זה סיפור שפרץ כתב כדי להוכיח שהליטבקים, כן, הם לא מבינים שום דבר בענייני חסידים. טוב. עוד? אוקיי. עוד ונדיממה פלגט אויסווייזן, אז דוס רגע, תזכור... כתוב אויסווייזן או אויפווייזן? אויסווייזן. כן, ונדיממה פלגט אויסווייזן. ואמא נהגה להראות, או להוכיח. להוכיח זה יותר. נראה לפי ההמשך. תקראי קודם משפט שלם ואז נראה. Und die Mama pflegt ausweisen, als das ist gar gewesen mit Jahr 2 noch der erste Behole. אוקיי, הנה הגענו לבהולה שקודם דיברנו על הקנטוניסטים. עכשיו, לפי המשפט שקראת עכשיו, דימה מפלגת אויסווייזן זה לא הראתה, היא הוכיחה. אויסווייזן הוכיחה, כן? וייזן זה להראות, אויס החוצה, או אויס כאן יותר טוב, להראות עד הסוף. להראות אויס, הפרפיקס אויס יש לו גם המשמעות, לעשות פעולה עד הסוף. נתתי פעם דוגמה, אויס טרינקן אגלוז וסר, לשתות כוס מים עד הסוף. אויס וייזן, להראות עד הסוף. מה זה להראות עד הסוף? להוכיח. אז דימה מפלקט אויס וייזן, האמא, כתוב פלקט? פלקט, יו. פלקט. האמא הייתה נוהגת להוכיח. למה הייתה נוהגת? מפני שהוויכוח הזה, מתי נולדתי, היה צץ כל הזמן, והאמא כל הזמן פלקט. הייתה נוהגת שוב ושוב להוכיח, אויסווייזן, מה היא הוכיחה? אז דוס תסגור גוון מתאיור... לא. אנחנו חייבים להתעכב על מילים בודדות שהן עושות את כל ההבדל ביידיש. אז איך את אמרת? אז דוס תסגור גוון, שזה בכלל היה... כן, אבל עכשיו המילה גור, פה המילה גור, דיברתי איתכם עליה אבל לפני הרבה שיעורים, ואתם לא חייבים לזכור. עכשיו קודם תתרגמי, אז דוס יסגור גוון, אמרת שזה בכלל היה, נכון? או שזה לגמרי היה. זהו, אז השאלה מה יותר מתאים להגיד, לגמרי היה או בכלל היה, אני מעדיף שנגיד בכלל היה, אבל יותר מזה. גור, אם אתם זוכרים, אמר סוצקבר, וניחוב גור נשתקיים וינקל, בהתפעלות. והנה אין לי בכלל פינה, זייצו שנקן ברצורית, להחזיר לך את המילים שלי שהן דמעות. אני לא מוצא פינה, והוא מתפעל, הוא לא מבין למה, הוא רוצה כל כך, ויחוב גור משכבי, בכלל אין לי. אז כאן, אז דוס יסגור גוון, היא הוכיחה שזה בכלל היה, לא כמו שהאבא, או כמו שהנוסח המשפחתי אמר, מתי זה היה? תמשיכי. Das ist gar gewesen mit Jahr 2 noch der erste Behole. אוקיי. האמא אמרה שזה היה היור צווי. שנה, שנתיים. שנתיים, נוח דר erste בהולה. אחרי הבהלה הראשונה. אוקיי. שהבהלה זה כנראה פוגרום, מה ש... לא. לא?
הבעלה זה בדיוק מה שאמרתי לפני חצי שעה. גיוס לצבא. הבעלה היה שיהודים לקחו וחתנו את הילדים שלי בני ה-12 כדי שהצאר לא ייקח יהודים נשואים לצבא. דיבהולה זה טרמינוס טכניקוס, מונח היסטורי בתולדות היהודים ברוסיה. אבל כיוון שזה היה, כתוב פה דיארשטה בהולה? דיארשטר בהולה. דיארשטה בהולה. היו כמה בעיות, כן? מה? ארשטר. לא, כי זה דר ארשטר. זה נוח דר ארשטר. בגלל נוח מילת יחס, אז אחרי מילת יחס, די ארשטה הופך לנוח דר ארשטר. אחרי הבעלה הראשונה. אנחנו יכולים לדעת בדיוק, אם היינו מסתכלים בספרי ההיסטוריה, מתי נדמה לי שזה הצאר איוון, מתי הוא התחיל עם העסק הזה, כנראה, אני לא מדייק, באמצע המאה ה-19, אולי אפילו קצת קודם לכן. יש לזה תאריך, מתי שיהודים התחילו לחתן ילדים צעירים, כי יצא חוק, כן, שאפשר לגייס, אפשר לגייס אם אתה לא מחותן. אנחנו בעמוד השני, או בעמוד השלישי? שלישי. שלישי. אני רוצה ללכת קצת מהר, לכן נתתי לכם לקרוא, אבל אני בכל זאת מתעכב. איך? ניט פר יידישה קינדר גדח. הנה אותו עניין. קרה דבר נורא, הבעלה והקנטוניסטים, אז אומרים נישט פר יידישה קינדר גדח, שזה לא יקרה שוב, נישטיין גדחת, או לא כיום, יידישה קינדר, זה לא ילדים, זאת אומרת הדור החדש, שלא יקרה, עקבות דברים כאלה. Simen afile, den Stmoll hat sich bei uns gekelbt die Reute Kuh. עד פה. האמא רוצה עכשיו, לא הספיק שהיא הוכיחה איך שהיא הוכיחה, ist die Mama will dem noch Simen, wenn Mendele ist geboren geworden. בבקשה. הסימן אפילו דן סטמול, שאז, מה זה דן סטמול? שאז באותה פעם, הוצליח באונס... כן. בבקשה. הוצליח באונס גקלבד דירויטה קו, שאצלנו המליטה הפרה האדומה. נכון, הקלבלה זה... עגל. פרי עגל, פרי בטנה של הפרה. אז אצל יהודים שיש להם משק חקלאי, אלה דברים שזוכרים אותם במשך שנים. מתי הפרה האדומה הולידה, המליטה. אז היא אומרת, סימן יש, כן, שהוא נולד כאשר בו בזמן נולד העגל של הפרה האדומה. מכאן אנחנו יכולים ללמוד אולי שהיו להם שתי פרות, ואולי לא. אוקיי. יחיאל, הפרה האדומה זה היה הרי אביזר של בית המקדש. כן, לא, פה מנדלה צוחק קצת, הוא יודע מה זה פרה אדומה, כן? הפור האדימה, כן. פה יש קריצה אולי של מנדלה, קריצה אירונית, שהודות לפרה האדומה אפשר להביא את הגאולה וכו'. אבל זה רק דרך אגב, הוא אומר את זה, הוא לא, אין לזה איזה תפקיד רציני בתוך המשמעות של הטקסט, אני חושב. אוקיי, עוד משפט. Und זאת חנוכה, hat sie für ein Halbstädtel gemacht, Milchike Varenikes. אוקיי, זאת חנוכה. זאת חנוכה זה שבת, שבת בתוך חנוכה, זה פרשת שבוע. כן, בגלל שחנוכה יש 8 ימים, נכון. ויש יום מיוחד שמכנים אותו זאת חנוכה, כן?
אז יש לה בדיוק תאריך מדויק, כן? ובזה היא חולקת על הגרסה הקודמת שאמרה שהוא נולד בארשטה ליכטל, בנר הראשון של חנוכה. פה זאת חנוכה, זה תלוי, כן? מתי התחילה חנוכה. אז אלה חישובים כבר מתמטיים, כן? אז בזאת חנוכה, מה היא עשתה? היא עשתה ורניקס מחלביים לחצי עיירה. אוקיי. אצל מנדל מוכר ספרים, העניין של אוכל יהודי עוד מחכה לחוקר. יש לו שלל אדיר של שמות של כל מיני פוטרבות, כל מיני מנות יהודיות. אולי מישהו פעם אסף קצת, אבל עד היום אני לא זוכר אם יש ספר של קוסובר, שהוא היה, לא, אבל זה עניין אחר, אולי הוא מתייחס, אבל אוכל יהודי אצל מנדלה, אני מציע לכל מי שרוצה ואוהב להכין אוכל, לכתוב דוקטורט על אוכל יהודי אצל מנדלה, אחר כך הוא יוציא את הדוקטורט כספר מתכונים, עם צילומים ועם ציטוטים ממנדלה, יקנו את הספר כמו לחמניות טריות. כן. עכשיו, ורניקס, אני בענייני אוכל אוהב לאכול, אבל לא יודע קולינריה יותר מדי. דרך אגב, הופיע ספר על בישול יהודי שהעורכת של הפורברס הוציאה לפני כמה שנים ביחד עם עוד מישהו. סורוך ולשכתר, כן? כן. הוציאה ספר על קוזינה היהודית. עכשיו, ורניקס, מה זה? זה בלינצ'ס? לא, זה מין כיסונים קטנים כאלה. אוקיי. ממולאים בכל מיני דברים. נו, אז זה כמו בלינצ'ס. לדעתי, אבל ורניקס, מילקקר, זה לדעתי משהו כמו ריביולי, שאנחנו קוראים לזה היום. כן. רביולי. כן, כן, כן. זה כמו קרפלח, אבל לא בסירים, אלא חלבים. כן. ורניקס ברוסית זה פירוגי, נכון? לא. לא פירושקי, לא. פירושקי. לדעתי זה משהו כמו קרפלח, כאילו פילמני, אבל חלבים. פילמני, לא. כן, אמרת פירושקי לא, זה אני אהבתי לאכול, ואני חושב שאני יודע בדיוק איך זה. אז זה כבר מין עוגות שנראות כמו מעטפה מרובעת של מכתב, אבל בפנים יש דברים טעימים. טוב, נקרא את המשפט האחרון ונסיים, כי כבר 7:30. מה את אומרת? כן, פונבלכם רגע, השאלה, אני מבקש מכם שתסכימו שבפעם הבאה נקרא יותר טורבו עם הסברים, כי אני רוצה שנעבור גם לטקסטים אחרים. משפט אחרון, כן. פונבלכם מאוד גלק די פינגר, תרגום. אשר מהם ליקקו את האצבעות, כן. und liegen bei Teil alte Jiden bis heint noch in Tam. וזה נמצא אצל חלק יהודים... ליגן, שוכב. שוכבים עדיין, כן. שוכבים עדיין אצל חלק מהיהודים, bis heint... alte Jiden. Teil alte Jiden, יהודים זקנים, ביז היינט עד היום, נוחן טעם, שהם עוד מרגישים את הטעם של הוורניקס האלה עד היום. הכינה כל כך הרבה שזה נשאר עד היום, זאת הכוונה בעצם. זה בדיוק. זאת אומרת, יש זיכרון של טעם, כן. וסיפרתי לכם לפני כמה שיעורים, שלא מצאתי מאז שעליתי ארצה, במשך 30 שנה ויותר, את אותו טעם, כמו האוכל בבית שלי. אבל פתאום, לפני 10 שנים, סיפרתי לכם שנפל האסימון, מתאמור לו בכפר שטנן,
פתאום הבנתי, בבית שלי בבואנוס איירס היו מבשלים על גחלים, לא היה גז, והאוכל היה לו טעם של קומזיץ. זו הייתה הסיבה שאני לא מוצא כאן בארץ, כשעושים הכל על גז, את אותו טעם. כן. האם יש שאלות? מה זה ליגן ביי הטייל? אוקיי, טייל זה חלק, ליגן, שוכבים, נמצאים, גפיננזיך, נמצאים ביטייל אל תיידן, נמצאים אצל חלק מהיהודים הזקנים. לא כולם זוכרים את הטעם, אבל יש כמה יהודים זקנים שהטעם הזה עוד שוכב בזיכרונם. על הלשון. על הלשון, היפמצום? כתוב היפמצום? לא, זה אני ממציאה. אוקיי, בסדר. עוד שאלות, לא יכול להיות שהכל ברור לכם, כי אם זה נכון, אז אנחנו גומרים בשיעור הבא את מנדלבליט. איפה? עוד שאלות? יש עוד המון. המון שאלות? לא, יש עוד המון מנדלבליט. אז זה אני יודע, אבל איך אומרים, איך מספרים, אתם יודעים, נגיד שבא אורח לבית שלך, והוא יושב ויושב, הוא נגיד משתווק. נגיד תשתווק. איך מתפטרים ממנו? ויברט בן פוטרפונים. אומרים לו, אידר ירגי תווק, וילטר טרינקן הגלוסטי? לפני שאתה הולך, אתה רוצה לשתות משהו? זהו. כן. יום רביעי הבא, ב6. אני רק מקווה... מפולין ב5. נכון. אנה, איפה בפולין? בוורשאו. כל משפחה בגטו, בוורשאו, בטרדיציה בוורשאו. אנחנו מדברים יידיש בוורשאווי דסלנג. יפה. רציתי להגיד, מה רציתי להגיד? כדי לסיים, אני אומר, אני נכנסתי ליוטיוב שאפרים העלה שם 15 השיעורים האחרונים, וראיתי ש42 אנשים, כן, נכנסו וראו את הדברים, וראיתי אנשים שכתבו כל הכבוד, כן, וטוב מאוד שאתם עושים את זה, ויש 5 אנשים שעשו רגיסטרציה, כן, והם יקבלו הלאה את הדברים. ויכול להיות, כן, שמחר אני בפייסבוק של מפעל דוב סדן, עשיתי, אני קורא לזה טרמפולינה, ונתתי לינק ליוטיוב. אני בטוח שמחר יהיו לפחות 300 אנשים, כי בפייסבוק שלנו יש מאות ואלפי אנשים שנכנסים ורואים דברים. אז בעוד כמה ימים יהיו מאות אנשים שידעו על ה-Interactive Learn Yiddish Online. כבר עכשיו, 12 אנשים. סליחה, אפרים, יש פרגל. מה, אתה הסתכלת? כן, כרגע, לפני שנייה, 12 כבר, כן. אני אגיד לכם שלום, אני צריכה לסיים, להתראות ביום רביעי. להתראות, ביי ביי. אני רוצה להגיד לכולכם תודה על העזרה עם היוטיוב. אוקיי. נהדר. שכוייך אפרים, שכוייך. תודה רבה, תרשו גם אתם, תקבלו הודעות. אפרים. כן, אנה. סליחה, למה אתה חזרתי כסף בשבילי?